שלום רויטל דרור. שלום. מדריכת הורים ומנתחת התנהגות ביחידה להבחנה כפולה בבית איזי שפירה שמטפל בילדים עם מוגבלויות. את יודעת, הרגע הזה של הכניסה לכיתה א' הוא רגע מאוד מורכב לכל הילדים, רגע מאוד מורכב ורגע מאוד מאוד מרגש. כשמדובר על ילדים עם מוגבלויות, צריכה להיות הכנה מיוחדת לרגע הזה? היא צריכה להיות כמו הכנה לילד בתפקוד תקין. העניין הוא שילדים עם מוגבלויות הם מאוד מאוד חוששים מהבלתי צפוי ועלולים להגיב בהתנהגויות שהן לא מותאמות. אז כן צריך יותר לחזור על על הכניסה לכיתה א', כלומר לעשות הכנה, להגיע איתם למקום, לבית הספר, לראות את הכיתה, לראות את הצוות, לראות את המורה, ואם אפשר כמה פעמים, אם אפשר להכיר ילדים לפני, כלומר בעצם יהיו איתם בכיתה, כן. כן. למשל, ילדים על הרצף האוטיסטי, הם צריכים המון ביטחון וסבלנות, והם גם צריכים לדעת בדיוק לקראת מה הם הולכים, נכון? נכון. המסגרת הזאת מאוד מאוד חשובה להם. נכון. ילדים על הרצף האוטיסטי, מה שבאמת מאוד מערער אותם, זה הבלתי צפוי והלא נודע, וזו הסיבה שבאמת מכינים אותם הרבה מראש, גם עם סיפור, גם עם תמונות של מי הם הולכים לראות, מה הם הולכים לראות, מה יהיה, וגם להגיע לאותו מקום, לאותה מסגרת, אם אפשר, יותר מפעם אחת, אפילו לפחות פעמיים שלוש. עד כמה חשוב לדבר איתם, לתת להם לספר מה שהם מרגישים, לשתף? מאוד מאוד חשוב. העניין הוא שהרבה פעמים ילדים על הרצף האוטיסטי מאוד מתקשים להביע הרגשות, אז אפשר להראות להם את את הבאות, את הרגשות בתמונות, בסמלים שהם אוניברסליים לרוב, לתת להם את האפשרות להביע, ילדים שהם מה זאת אומרת נמוך. סמלים אוניברסליים, איזה ציורים למשל? ציורים של תמונות או של אנשים אמיתיים או מצוירים שמביעים חשש, דאגה, אפילו תמונות של מצבים או אנשים שהוא יכול להזדהות עם מה שעובר עליהם באותו הרגע. רויטל, בואי תישארי איתי על הקו, אני רוצה לומר שלום לשושנה. שלום. אמא של עוז. אהלן. שעולה גם מחר לכיתה א', נכון? נכון. ספרי לנו על עוז. איזה חלק, סתם. הכל. עוז מאוחן עם, בין השאר, עם שיתוק מוחין, אפילפסיה, הידרוצפלות, סכמת, לקות ראייה, לקות שמיעה, קצת מכל דבר ככה, שלא הם שמן. חוץ מכל הרשימה המכובדת הזאת, הוא ילד מאוד שמח ומאוד שתף פעולה ומאוד אוהב ללכת לגן, לבית ספר, כאילו צריך להסתגל למעבר הזה מלהגיד גן. בפן הקוגניטיבי הוא ילד שמתקשר, מדבר? הוא מתקשר, הוא מדבר הרבה מאוד, יש לו עיכוב, הוא לא תואם גיל, זאת אומרת, לא כל השיח שלו הוא תואם לגיל שלו, והרבה פעמים הוא גולש באמת לאיזה שהם אוטומטים, כאילו של, במיוחד בסיטואציה של התרגשות ובסיטואציה של לא מוכרת לו, אז הוא חוזר לשאלת שאלות, איך קוראים לך, מי את, איפה את וכאלה, אבל בשגרה אפשר לנהל איתו שיחות יותר. הוא מתרגש לקראת העלייה מחר לכיתה א'? מאוד מתרגש, כרגע הוא בעיקר מתרגש מהתיק. מהתיק? איך זה בא לידי ביטוי שהוא מתרגש מהתיק? רגע, הלכתם ביחד לקנות את התיק, את הילקות? קיבלנו את זה דרך הרווחה באיזשהו סיוע, אז כאילו הוא מאוד התרגש לראות אותו. הלכנו אתמול לבחור ביחד קלסר, טושים, מה שאמרו לנו, כאילו שצריך להיות בציוד. אז היה מאוד קשה לבסס את ההתרגשות, כי יש יותר מדי מבחר. הסוף שלא היינו צריכים לבחור גם תיק. זה גם התרגשות, זה גם הקשיים הפיזיים, נכון? קשיים בהתניידות. נכון. זה הולך להיות מורכב יותר בכיתה א'? בגלל שהוא עולה לבית ספר חינוך מיוחד, אז לא, אני לא חושבת שזה יהיה מורכב יותר מהבחינה הזאת, וגם אנחנו חוזרים הביתה, זה מה שאני אומרת תמיד, אנחנו חוזרים לבית איזי שפירה לבית ספר, היינו שם במעון, וזה הרגשה מאוד עוטפת, מאוד מחבקת, דואגים לכל הדברים, הצוות מאוד דואג לכל מה שצריך להשלים ולכל מה שצריך לדאוג. כמה ילדים יש בכיתה כזאת? למשל, בכיתה א' בבית איזי שפירה, שכל ילדים עם מוגבלויות. השנה אנחנו נהיה 8 ילדים. התקן הוא, לפי מה שאני יודע, בין 8-10. קצת כמו בכיתות תקשורת. כן, בכיתות חינוך מיוחד זה התקן פחות יותר. ועד איזה גיל יש שם בית ספר? באיזי זה עד כיתה ו'. עד ו'.
ולאן כן. עוז אמור לעבור כשהוא יסיים את בית הספר הזה, שהוא בין בית ספר שמאוד מאוד עוטף ומתחשב בכל הצרכים שלו, מה קורה אחר כך? חכי, יש לי 6 שנים לנשום לרווחה. יש לי 6 שנים לנשום לרווחה. את לחוצה? את לחוצה מהשאלה הגדולה, איך הוא התקדם בתוך מערכת החינוך עם המוגבלויות שלו? אני בעיקר מתרגשת, אני מאמינה שיתנו לו מעטפת, באמת כאילו שבית איזי זה מקום כל כך כאילו מדהים מבחינת כל המעטפת שנותנים וכל הצמיחה וה... מה שכאילו בעצם מלמדים את הילדים גם, כאילו היינו ביום הפתוח לפני כמה חודשים וסיפרו לנו גם על שהם יוצאים איתם נגיד למקולת ולומדים איתם כאילו חשבון באמצעות זה שהם קונים דברים כאילו במקולת וכל מיני דברים כאלה שזה כל כך משמעותי ולא פחות חשוב מללמוד לדעת מספרים וחיבור וחיסור, לדעת איך אתה ניגש בסיטואציה היומיומית, מה שילד היום כאילו הולך לבד כאילו ויכול לקנות רגע ארטי כי אמא שלו נתנה לו להיכנס, אצלנו זה יותר מורכב כי הוא צריך גם כאילו את מישהו שינייד אותו, גם כאילו את ה, באמת הפער בכל זאת ההתפתחותי שקיים ו, ואני ממש מתרגשת מזה שהוא הולך לקבל כלים, כאילו כלים יותר פרקטיים ל... היום יום, תוך כדי לימוד באמת החומר הלימודי. יש לו חברים? כן. מבית איזי שפירה? יש ילדים שהיו איתנו, שהוא מכיר, כאילו שעולים איתנו לאלף, שהיו איתנו, חלק היו איתנו בגן, חלק היו איתנו במעון, חלק הוא מכיר ממסגרות אחרות, ויש את הילדים בבית עכשיו שגם היו איתנו, כאילו, ואנחנו נפגשים לפעמים, וכאילו הוא מכיר את הילדים. אנחנו נפגשים למפגשים חברתיים. רויטל. כן. את מתרגשת כשאת מכינה, את מטפלת בילדים, אני מניחה בכל מיני גילאים, את מתרגשת כשאת רואה ילד כזה שתנפלת פה פתאום עובר שלב כל כך משמעותי בהתפתחות שלו ועולה לכיתה א'? בוודאי, בוודאי, זה מאוד, קודם כל אני גם מלווה ילדים קטנים בגנים, אז כשהם נפרדים מהגן זה מאוד מאוד מרגש, במיוחד אם הם עשו דרך ארוכה והגיעו לשלבים... מאוד יפים, כן, זה מאוד מרגש. יש עם מה לעבוד, תמיד יש עם מה לעבוד. מה את אומרת להם על כיתה א', על בית הספר? מה יקרה להם שם? איך את מסבירה להם את מה שיקרה להם שם? אז אנחנו מראים תמונות, אם יש לנו תמונות של המסגרת, אז בכלל טוב, אז אנחנו מראים את התמונות, אם יש תמונות של המורה, אם יש תמונות של ילדים, אנחנו מראים, אנחנו מדברים איתם, מראים להם, מנסים... לשקף להם את מה שהם מרגישים, זה מאוד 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 מרגש. אני מקווה שהם גם באמת יצליחו לעשות את הדרך הזו גם שם. שושנה, שיהיה בהצלחה לעוז. תודה רבה. ולכל התלמידים בישראל, גם לכל התלמידים בבית הספר של בית איזי שפירה, תודה רבה. זה שושנה רפבורט, ותודה רבה גם לך, רויטל דרור, מבית איזי שפירה. תודה רבה. ביי ביי.